לא עשיתי. נשאיר עם עצמנו בזה לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו ושוק נעבר ברך נחמן פיצה פגל מברסלב נח נחמן נחמן מאומן חברים יקרים, אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא ברשות מוריי ורבותיי. חייב שיהיה פה שקט. ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש 27 מדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים בשרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלאות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפס ותכלת אחוז וחבלבוץ וארגמן על גלילי כסף ועמוד 6 מיטות זהב וכסף על רצפת בד ושש ודר וסוחרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ואין מלכות רב כיד המלך והשתייה חדת אין אונס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כטוב לב המלך ביין אמר לי מומן בסתח ערבונה בכתבה וכתב ותר וחרקס 17 איסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו ברבו ויאמר המלך לחכמים יודע הייתם כי כן דבר המלך לפני כל יודע דת ודין והקרוב אליו קרשנה שתרד מטת תרשיש מרס מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתייה על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו אבתה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן כאומרם באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא בא והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי ביזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב ודתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא
וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן למי גדול ועד קטן, ויטבע דבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, על מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתה, ובקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל ידי גסריס המלך שומר הנשים, בנתון תמרוקיהן. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטבע דבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי אומן את הדסי אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לא לבד. ויהי בהישמע דבר המלך ודתו, ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא, ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים, ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לך, ואת 7 הנערות הראויות לתת לך מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ, היות לך כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקן 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמך מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד שעשגז, סריס המלך שומר הפילגשים. לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם. ובגיעה תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי, אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך. לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגיא סריס המלך שומר הנשים. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי, הוא חודש טבת בשנת 7 למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, ויתן משאת כיד המלך. וביקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך, קצף וקטן ותרש שני סריסי המלך משומרי אסף,
ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה. גידל המלך אחשוורוש את המן את המן בן המדעתה הגגי, וינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו, באומרם אליו יום ויום. יום ויום ולא שמע עליהם, ויגידו להמן לראות יעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. מרדכי בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש הפיל פור, והגורל לפני המן מיום ליום, ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם. בתתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב ייכתב לעבדם, ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויצר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדעתה הגגי צורר היהודים. ואומר המלך להמן, הכסף נתון לך והעם לעשות בו כטוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן אל החשדר פני המלך, ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו. בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך, ונשלוח ספרים ביד ארצים אל כל מדינות המלך, להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר, ושללם לבוץ פצ'גן הכתב. להינתן דעת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה. ארצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר ויזרק. זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ופחי ומספד, שק ואפר יוצר לרבים. ותבואנה נערות אסתר וסריסיה, ויגידו לך, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי, ולסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר לעתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה.
ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קרה ובעת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גבזי המלך ביהודים לאבדם. בעת פצ'גן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם, נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחדתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם אחרש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד היהודים ממקום אחר ואת ובית אביך תאבדו, מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותי אצום כן. ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויכירות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך מלך אסתר המלכה ומה בקשתך? עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר אם על המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ואומר המלך מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשית אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שאלתך ויינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב וכירות המן את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו. וימלא המן על מרדכי חמה ויתפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו. ויספר להם המן את כבוד ראשו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה תקים אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך וכל זה איננו שווה לי. בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויטבע דבר לפני המן ויעש עץ. בלילה ההוא נדדה שנת המלך ואומר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך ויהיו נקראים לפני המלך
וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקתנה ותרש, שנס אריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ואומר המלך מה נעשה, יקר וגדולה למרדכי על זה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך מי בחצר, והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ואומרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא, ויבוא המן, ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך בסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים. והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ויקרו, והרכבו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ויקרו. ויאמר המלך להמן, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו, אבל וחפוי ראש. ויתפר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו, ויאמרו לו חכמה וזרש אשתו, היא מזרע היהודים מרדכי, אשר אכילותה לנפול לפניו לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. עודה מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, והבילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי, להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי, כי אין הצר שווה בנזק המלך. ואומר המלך אחשוורוש, ואומר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב, המן הרע הזה. והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ואומר המלך גם לכבוש את המלכה עמי בבית. והדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו. ואומר חרבונה אחת מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ואומר המלך תלו עליו, ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, בחמת המלך שכחה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך
כי הגידה אסתר מעולה, ויצר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותשם אסתר ותשם אסתר את מרדכי על בית המן, ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותתחנן לו להעביר את רעת המן האגגי בעת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך, ותאמר אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו, וכשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו. יכתב להשיב את הספרים מחשבת המן בן המדתה האגגי, אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איככה אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, ואיככה אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ואומר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, נבט המן נתתי לאסתר, באותו תלו על העץ, על אשר שלח ידו ביהודים. ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחיתמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא, בחודש השלישי הוא חודש סיוון, ב23 בו, וייכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החשדרפנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש, 27 ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים, רוכבי הרכש החשטרנים, בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל העם ומדינה, צרים אותם טף ונשים ושללם לבוד ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש, ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר. פצ'גנה כתב להינתן דעת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ללהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם. הרצים רוכבי הרכש החשטרנים יצאו מבוהלים ודחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך ולבוש מלכות ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה ותכריך וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון ועיקר. כל שני. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים וישתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. וב12 חודש הוא חודש אדר, ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות, ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים והמה בשונאיהם. נקלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד לפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים בכל שרי המדינות והחשדרפנים והפחות ועושי המלאכה אשר למלך מנשאים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם. כי גדול מרדכי בבית המלך ושומרו הולך בכל המדינות,
כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויקעו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואובדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. ובשושן הבירה הרגו היהודים. והבט 500 איש, ואת פרשנדתה, ואת דלפון, ואת אספתה, ואת פורתה, ואת הדליה, ואת ארידתה, ואת פרמשתה, ואת אריסאי, ואת ארידאי, ואת ואיזתה, 10 בני המן. בן המדתה צורר היהודים הרגו, בביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך, ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה, הרגו היהודים והבט 500 איש, ואת 10 בני המן, בשאר מדינות המלך מה עשו? ומה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש? ותאמר אסתר על המלך, טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדעת היום, ואת 10 בני המן יתלו על העץ. ויאמר המלך להעשות כן, ותינתן דת בשושן, ואת 10 בני המן תלו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם, ונוח מאויביהם, והרוג בשונאיהם 75,000, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר, ונוח ב14 בו, ועשו אותו יום נשתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו וב14 בו, ונוח ב15 בו, ועשו אותו יום נשתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות תשלרהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח תפרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה, כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות תשלרהו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, ואת אשר כתב מרדכי עליהם, כי אמן! כי אמן בן המדתה הגגית צורר כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, והפיל פורו הגורל לאומה מול אבדם. ובואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב החשבתו הרע אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. על כן על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, עיר ועיר. בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח תפרים אל כל היהודים אל 27 ומאה מדינה מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי באסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרם דברי הצומות וזעקתם. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מעשה לארץ ויהיה הים, בכל מעשה תוקפו וגבורתו, ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלוא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי
מרדכי היהודי, משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים, ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הרב את ריבנו והדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו והנפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. ברוך אדוני אלוהי ישראל ארור המן, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ארור המן, ארור הדרש ובשתי, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ארור הדרש ובשתי, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל ישראל, ברוכים כל ישראל, ארורים כל הרשעים, וגם חרבונה תחולתו. אנחנו מלאכנו ליום ואתה גדול, ואתה גדול של תהילות ישראל, וקרא זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות ולא כל הארץ כבודו. תגיד להם מנהל מה בשמי אומר אלה בשכינתה